30 איסט דרייב, ג'יין ג'ו והילדים שלהם פיליפ בן 15 ודיין 12 פריצ'רד עברו להתגורר במספר 30 איסט דרייב, בעיירה פונטקראפט, באוגוסט 1966. כמעט מיד עם המעבר לבית החדש, במהלך החג החם של הקיץ, פיליפ וסבתו היו עדים לראשונה לתופעה מוזרה שהתרחשה בתוך הבית. שכבה עדינה של גיר, מין אבק מוזר, נפל מהתקרה. במאמץ לנקות את האבק מהרצפה, קלי, דודתו של פיליפ, הלכה למטבח להביא כלי ניקוי, וכשהיא חזרה, היא החליקה על בריכת מים שהופיעה באופן מסתורי בתוך הבית. המאמצים שלה לנגב את המים סוכלו על ידי בריכות נוספות שהופיעו על הרצפה ממש מול עיניה ומול עיניו של פיליפ. זו הייתה התחלה של כמה שנים שהתפתחו לאירועים מדהימים ובלתי מוסברים. קצף ירוק יצא מתוך ברזים ומהשירותים גם לאחר סגירת המים. מתקן התה הופעל וכתוצאה מכך כל התה התייבש ונשפך על משטח העבודה. האורות נכבו ונדלקו מעצמם. צמחים זינקו לבד מהעדניות שלהם ונחתו על המדרגות. ארונות רעדו בפתאומיות ובעוצמה. צילומי תמונות נחתכו בסכין חדה ורשימה אינסופית של חפצים ריחפו באוויר ונזרקו מעצמם, כולל מזנון מעץ אלון מלא. מדובר על התופעה המתועדת והחמורה ביותר בהיסטוריה של הפרנורמלי. המשפחה שכונתה מר אף אחד על ידי העיתונות המקומית ב-1968 העדיפה להתייחס לפולטרגייסט פשוט כאל פרד. אולי כדרך לנרמל את זה, מכיוון ששום דבר לא הצליח לשכנע את הישות לעזוב את המשפחה בשלום, כולל מספר טקסי גירוש עדים שנעשו בתוך הבית. ג'יין, האמא, סירבה להיות מאוימת בתוך ביתה על ידי ישות. היא המשיכה לעשות טקסי גירוש עדים נוספים שנתקלו רק בכעס. מים קדושים חלחלו מתוך הקירות, פרצופים ספגו סתירות, אנשים נדחפו במדרגות, וידיו של פרד היו מופיעות משום מקום על המראות השונות בתוך הבית. אבל הסכנה הגדולה ביותר הייתה הבריאות של הילדים. לילדים נגרמו חבלות קשות, ולעיתים קרובות הם נשלחו למיון. בדרך כלל, פולטרגייסטים אינם ידועים בגרימת חבלה חמורה, ולמרות שפרד גרם לכמה חבורות, שריטות והפחדות רבות, במיוחד לדיין, מוקד הרדיפה, נדיר שפולטרגייסט יגרום לנזק פיזי ויהיה אלים יתר על המידה. אבל במקרה של פרד זה אכן הפך להיות המקרה. בשלב מאוחר יותר, כאשר גם פיליפ וגם דיין החלו לצאת מגיל ההתבגרות, הפעילות הגיעה לשיא חדש כאשר שערה הארוך של דיין ניצב לפתע על קצהו, ולאחר מכן היא נגררה כשהיא בועטת וצועקת במעלה המדרגות. אירוע שהכניסו לסרט לזמן את הרוע 2, ביחד עם עוד כמה אירועים אחרים. לאחר המקרה, דיין שהייתה בטראומה רצינית, החלה להתעורר בבקרים עם סימני אצבעות שנראו בבירור על גרונה. תיאור מלא של האירועים האמיתיים שקרו במספר 30 איסט דרייב ניתן למצוא בספרו המבריק של קולין ווילסון, פולטרגייסט. הבית עדיין רדוף באותה עוצמה גם היום. עשרות עדויות וצילומים תועדו בבית גם בשנים האחרונות, ועשרות מדיומים שהגיעו למקום ממש לאחרונה איששו שיש פעילות ערה של פרד, המכונה גם הנזיר השחור. השכנים מתלוננים באופן קבוע על צרחות שהם שומעים מתוך הבית ועל דמויות מוזרות שהם רואים בחלונות של הבית כשאין שם אף אחד. בעלת הבית החליטה לשים לזה סוף וכיסתה את כל החלונות עם וילונות. 30 איסט דרייב נחשב גם היום לבית הרדוף ביותר בעולם. חוקרים שהיו מעורבים בתיק 30 איסט דרייב אומרים כי תופעת הפולטרגייסט נגרמה ככל הנראה על ידי רוחו של נזיר שנתלה בגן אונס. הם מעריכים כי בתוך הבית נמצא רוע עצום שהוא מעבר להבנה שלנו. כל מה שאתם עומדים לראות אמיתי ולא מבוים בשום צורה שהיא. 30 איסט דרייב שומר על אמינות ואותנטיות. זה הלוקיישן היחיד שהייתי בו שהבעלים שלו החתים אותי על טופס שאומר שאם הצילומים יהיו מבוימים ולא יהיו אותנטיים, אני אהיה חשוף לתביעה. בעלת הבית רוצה לשמור על האמינות של המקום ולא לפגוע בשם שלו בשום צורה שהיא. האמינו לי שאני אומר לכם, כל מה שאתם עומדים לראות אמיתי לחלוטין. חברים, הגעתי לבית 30 איסט דרייב, הבית הרדוף ביותר בעולם. אני נמצא פה בצפון אנגליה, לקח לי הרבה זמן להגיע לפה. כשאני אומר הרבה זמן, מתכוון יותר מדי לוגיסטיקה כדי להגיע לפה, מלונדון, אוטובוס של 5 שעות, משם עוד אוטובוס של שעה, ללכת ברגל, לחפש את המקום, עוד הליכה של איזה 20-50 דקות, והגענו. זה הבית הרדוף ביותר בעולם, 30 איסט דרייב. הסיפור של הבית הזה התחיל בסוף שנות ה-60, ב-1966. משפחה, זוג עם 2 ילדים עברו לגור פה וכבר התחילו לקרות דברים. בהתחלה נפלה אבקה מהתקרה, שלוליות התחילו להופיע ברצפה בלי שום סיבה נראית לעין, ואז התחיל להיות אלים יותר ויותר. יש פה, מייחסים את כל הפעילות הזאת ל-The Black Monk, לנזיר שנתלה בגן אונס. אומרים שהוא רודף פה את המקום, ויש פה עוד כמה ישויות דמוניות, וזה פשוט מטורף מה שקורה פה. אנחנו עכשיו עשינו סיבוב קטן, הכנסנו את הדברים, קרו פה כבר מיליון דברים, הכל במצלמה, אנחנו נעלה את זה אחר כך. זה פשוט מטורף. בעלת המקום דיברה איתנו,
והיא אמרה שיש פה פעילות דמונית הזויה. היא רשמה שם של שד שיש בבית הזה, אני לא יכול להגיד את השם הזה בקול, היא לא המליצה לי, וזה פשוט מטורף. השם הזה, אני יכול להגיד לכם רק שאת השם הזה אמרו לזמן את הרוע, בסרט לזמן את הרוע, אחד מהם, אני לא אגיד איזה, וזה אחד הישויות הדמוניות הכי חזקות. הבית הזה מטורף. חברים, הבית הזה מטורף, זה הדבר האמיתי, זה הבית הרדוף ביותר בעולם, אין שאלה בכלל. הכל אני אעלה, את כל הפוטאג', כל הצילומים יעלו, הכל כבר השעה הראשונה שאנחנו פה כבר איזה שעה, אנחנו מדברים איתה גם איזה שעה, היא עשתה לנו סיבוב בבית, קרו מיליון דברים, אני לא יודע איך נעביר פה כמעט 24 שעות, זה מטורף. אבל welcome to 30's Drive. The way I've always said, since I moved into the house in 89, I always said it was to do with witches. Druids. I don't know why, but I have got pictures now where this is just all fields, and this is an estate that was built. Children sat at this side. You imagine what it's like. And the door kept opening and shutting. And now I've got evidence of this. So I knocked the wall out, and now at the bottom of the stairs, where the stair come down, I've just got a door there, so I've got a little square at the bottom. And I've got proof. It kept smashing the window. Whatever, there's a few things about. I'm not going to say what they are. Obviously you know one is the Black Moment. But there's one that's nasty, which I won't tell you. It's followed us about a few places. It's still here. Oh, there's quite a few things there. And I have got something. One of a granddaughter bought me this toy thing, and you had to put batteries in. And I got sick of it going off, so I took batteries out. Excuse me, and I took children, two girls, to school, come back in, it was going off. And I just thought, they've found the batteries. When I went in my room, no batteries. Now you have to put money onto its tray for it to start off. So I'm sat there with my camera, nothing. But the door that got the glass smashed umpteen times, I had to put a net curtain up because people were getting scared coming in my house. And I've got the footage, because I panned to it, curtains back, you can see somebody looking through them like this. And then all of a sudden the little dog thing starts, and you see me pan back, and it's making this racket and going off. And as that stops, I pan back, and you can see it go like that and put the curtain back down. There's only me in the house. Now there's only me and one granddaughter in the house. Whatever you wear, There's no way there's another person. it's not us. No. My daughter had been watching Monitor and saw something in your bedroom, and she says, why are you doing this to us? Do we know you? Plain as day, yes. And she says, are you who we think you are? Where are you from? 30 East Drive. Really? Plain as day. Really? Footage is somewhere. Footage is somewhere. Footage is somewhere. Footage is somewhere. And then she says, is it you that's making us all ill? You're gonna die. Then it gave us its name, so we knew exactly what then. I will not tell you its name. And we were begging, whatever was in here, I'm not going to say. I'll write it down, but I won't tell you. Okay. You're begging. To leave us. They are begging. But don't forget, there's more than one thing. היא השאירה לי פה פתק למטה. היא אמרה שהיא רואה ומרגישה, היא מתקשרת גם. והיא לא יכלה, היא פשוט יצאה, זה חנק אותה. היא רשמה לי את השם של הדבר שנמצא פה בבית. אני אראה לכם, היא אמרה לא להגיד אותו, ואת השם הזה אני בטוח שכולם מכירים. כולם, מי שצריך להכיר מכיר. זה השם של הדבר שנמצא פה בבית, ואם אתם לא יודעים מה זה, תחפשו את זה בגוגל. Now, you might get nothing, because it's not a circus. Yeah. I think you will. I'm just being, something's laughing at you, so I think you will. Really? Something is laughing at me. Yeah, something's here laughing. Evil? Something evil? Yes.
So you told me something is evil. Evil Yeah. is laughing at me. Yeah. Am I in danger? Do you want to be in danger? No. Okay, But I want action. you could get that. See me pushing that? That's not opening. ממש מרגישה כאילו אני הולכת להתעלף. Did you not hear that? You've got to listen. אתה מרגיש את זה? Emma, please. Emma, come on, let us in. There's somebody who wants to meet you. Let me in, Emma. There's two nice people who want to meet you. Come on, are you going to let them in? Did you hear that then? Come on, open the door and let us in, sweetheart. Come on. Come on, I'm going to go home. Come on, Emma. Right, you know I did not do that. You didn't... Oh. Check. Can you feel the coldness coming out of there? וואו, כאן... תקשיבו, מה שקורה פה זה פשוט מטורף, אני לא יכולתי לדבר כל... תקשיב, רגע, שנייה. פה חם. כן, זה... פה. תקשיבו, אנשים, עכשיו עלינו במדרגות פה, אני אסביר מה קורה, עלינו במדרגות, שלושתנו לא יכלנו לנשום, לא אני, לא חיה ולא בעלת המקום. היא דווקא בדלת, היא קראה למי שנמצא בחדר לצאת, והדלת נפתחה לבד, והרגשנו משב אוויר קר, ואנחנו לא יכולים לנשום, פשוט מטורף. I did not touch it. I knocked on it. But you can try if she wants you in, she won't open it. לא? She's touching me now. Look at my arms are going all funny. שי, אני ברגע שעליתי במדרגות, אני הרגשתי איך Yeah. פתאום אני לא יכולה לנשום. לא יכולתי לנשום. לא יכולתי לנשום, הרגשתי כאילו Can ככה. you feel how cold it is in here? ותראה את ההבדל שם, כשאתה הולך לנשום. הבית חם, ובחדר הזה קר וקפוא, ואנחנו לא יכולים לנשום. ולמטה קר ופה חנוק. אבל יותר בחנוק, זה מגיע לגרון, אנחנו לא יכולים לנשום, יש פה אווירה מאוד כבדה. זה פשוט מטורף. Sometimes you get marbles and things thrown at you, so just be aware. Really? Yeah. This is what would have been the parents' bedroom. We've had some not nice stuff in here. What's the most haunted room here? Oh, there is such Any? one. Any? Any? Depends what it's in at the Really? night. Okay. The doll in pink, she's not got a name. I picked her up at Barnsley Antique Centre, and she's got beautiful blue eyes. By the time we'd got her back here, her eyes had gone black. Now they're brown. תראה, שי, מה? הדלת, מה קרה? זה לא שאפשר לפתוח אותה, תסתכל. תקלוט, זה לא שאפשר... לא, עכשיו פתחתי, נתן מכה חזקה. אבל... היא עשתה רק ככה וזה נפתח. This one's bad. We have had, you get tapping on the inside of that door. What's It's in? only got the boiler one in for the electricity. Thank you. There you go. Already. שמעת? כן, שמעתי את זה. Thank you. There you go. Thank you. There you go. Thank you. There you go. היא בדיוק אמרה שהדלת הזאת, אנחנו נשמע משם הרבה דפיקות, ועכשיו I הנה, don't like them in here. Come and open the door. People were coming in and it was just swinging open. The bathroom, Joe, he collapsed on the floor and that's where he died. really, in this bathroom. Yeah, he had a heart attack. האבא היה באמבטיה הזאת ונפטר. מת באמבטיה הזאת. הבית הזה, רק שתבינו, יש פה הרבה מראות. הבית הזה משנות ה-70, והוא נשאר כמו שהוא. הכל מקורי, שום דבר לא הוחלף. וכל מה שהיה, וכל האנרגיה שהצטברה פה פשוט נשארת פה. נשארה פה. אפשר או למעלה? אפשר אותו למעלה? אני חייבת להגיד משהו. שאני, איך שעליתי במדרגות, אני הרגשתי כאילו נגמר לי האוויר, כאילו אני לא יכולה לנשום. משהו מטורף. כן, זה לא רק את, זה גם אני משהו וגם היא. מטורף. היא נחנקה. הרגשתי כאילו כל זה, כאילו אין מקום לנשום. לגמרי. בעלת הדירה יצאה מהבית, היא הלכה להיות פה יותר, היא נחנקה, היא כמעט התעלפה. היא לא התעלפה בדיוק בדלת, פשוט יצאה.
זה דלת של החשמל. ובואו נעשה ניסוי. היא אומרת שאם נשאיר את הדלת הזאת ככה פתוחה, היא תיסגר לבד. אני מנסה פה הכל, יש לנו את כל הלילה, אנחנו רק הגענו, אנחנו מתלהבים, וזה הולך להיות לילה ארוך. כן, מכאן מתחיל. גם ההבדל של הטמפרטורות, איך שאתה... לגמרי, אבל שינוי קיצוני. למטה קר פה, זה מעבר לך, מחניק, חנוק, את לא... כן, קשה לנשום. ממש קושי לנשום ברמה ש... קשה לנשום, אני אומר לך, קשה לי לנשום. קשה לי לנשום. אני אומרת לך, אני לא יכולה לנשום, אני מרגישה כאילו... You're gonna die. אתה רואה את זה אבל? מה קרה? מה קרה? מה זה? נפעלתי. קרטולים, ירד לי הגל. כל החשמל השתבש? מה קרה לטלפון? לא יודעת. למה? מה זה? Emma, please open the door. Can you open the door, please?